אוקיי, אז אני מתחיל עם היצירה הנהדרת הזאת של אנטואן דה סנט-אקזופרי, שנכתבה ב-1943. ואני ממש מתחיל בתוך העניינים, ומציג לכם את ההקדמה לספר. בדרך כלל נוטים לדלג ככה על הקדמות, אבל במקרה הזה אני מאוד חשוב. וההקדמה מוקדשת לאדם בשם ליאון ורט. מי זה הליאון ורט הזה? הוא היה מבקר אומנות, סופר, פציפיסט, צרפתי גם הוא, כמו אנטואן דה סנט-אקזופרי. הוא נולד 22, גדול מאנטואן ב-22 שנה, אבל הם נפגשו בשנות ה-30 בפריז, ומאוד מאוד התחברו מיד. והוא ממש ראה בו מין סוג של אח גדול, אח בוגר, שניהם מאוד התנגדו כמובן לכיבוש הגרמני במלחמת העולם השנייה. ומה שמעניין, אם כבר אנחנו ככה סדרה של בית ביאליק, ליאון היה מבקר אומנות, ואחד האומנים שהוא מאוד קידם זה פסלת בשם חנה אורלוף, שאם תגיעו לבית ביאליק בימים טובים יותר, אז תראו פסל, אחד הפסלים של ביאליק שנמצאים בבית ביאליק הוא של הפסלת חנה אורלוף, אז יש לנו פה איזה קישור נחמד. אז ככה אנטואן כותב, ילדים, אני מבקש מכם סליחה על שהקדשתי את הספר הזה לאדם מבוגר. יש לי סיבה רצינית. האיש המבוגר הזה הוא החבר הכי טוב שלי בעולם, ויש לי עוד סיבה. האיש הזה מבין הכל, אפילו ספרי ילדים, ויש לי גם סיבה שלישית. האיש הזה גר בצרפת, וקר לו שם עכשיו, והוא גם רעב. הוא זקוק מאוד לנחמה. אם כל הסיבות האלה לא מספקות אתכם, אני מוכן להקדיש את הספר לילד שאותו איש היה פעם. בעצם כל האנשים המבוגרים היו פעם ילדים, אבל רק מעטים מהם זוכרים את זה. ולכן אני מתקן את ההקדשה שלי לליאון ורט כשהיה ילד. אז זאת ההקדמה הנהדרת הזאתי. אז שוב יש לנו פה את הזמן הזה בהיסטוריה. הספר נכתב ב-1944, סליחה, 1943, מלחמת העולם השנייה. בעצם אנטואן דה סנט-אקזופרי נמלט מצרפת ממש לפני הכיבוש הגרמני לדרום אמריקה, אחר כך ניו יורק, וליאון ורט היה יהודי, והוא התחבא בדרום צרפת, והקשר ביניהם נותק. לא יכלו לכתוב ביניהם מכתבים, אבל באמצעות ההקדשה הזאת הוא נוגע ככה בחבר, מצליח לגעת בחבר הזה הקרוב שלו, שקר לו שם עכשיו והוא רעב, כן? סיטואציה מאוד קשה, הוא היה גם פציפיסט, וכמובן שהוא היה מבוקש, אז הוא הסתתר. אבל יש פה עוד משהו בהקדשה הזאת, הפנייה הזאת לילדים, שהיא לא ברורה מאליו. זה כבר יוצר איזושהי ברית, איזו ברית חשאית כזאת בין המחבר לילדים האלה, ברית מיוחדת, כן, יש לנו את עולם הילדים ואת עולם המבוגרים, אבל באיזשהו מקום יש פה משהו מאוד ערמומי, כי גם מבוגרים לא פחות מילדים קוראים את הספר הזה, וזה ככה פונה גם עליהם באיזושהי דרך עקיפה, ומזכיר לנו את מה שנוטים לשכוח הרבה, שכל מבוגר גם היה ילד, וזה עוזר להיזכר בזה. אז אנחנו עוברים את ההקדמה וקופצים. רגע. כן. אז זו התחלה של הספר. כשהייתי בן 6, ראיתי פעם בספר על יערות העד ציור מדהים, שנקרא סיפורים שקרו באמת. בציור ראו נחש בוע, בולע חיה גדולה. הנה עותק של הציור הזה. בספר היה כתוב נחשי הבוע בולעים את תורפם בשלמותו בלי ללעוס אותו. אחר כך הם לא מסוגלים לזוז וישנים 6 חודשים עד שהם מסיימים לעכל את הארוחה. שימו לב לשש ושש הזה, מי שעוקב אחרי הספר הזה רואה את המספר 6 חוזר פה הרבה מאוד פעמים, וזה מעניין. חשבתי הרבה על הרפתקאות בג'ונגל, ואפילו הצלחתי גם אני לצייר בעיפרון צבעוני את הציור הראשון שלי. הראיתי את יצירת האומנות שלי למבוגרים, ושאלתי אותם אם הציור שלי מפחיד אותם. הם ענו לי, מה כל כך מפחיד בכובע?
אני לא ציירתי כובע, ציירתי נחש בוע שמעכל פיל. לכן ציירתי את הנחש מבפנים, כדי שהמבוגרים יצליחו להבין. תמיד צריך להסביר להם הכל. ציור מספר 2 שלי נראה ככה. אז הקדמה הנהדרת הזאת, והמאוד מוכרת הזאת. אז מה יש לנו כאן? יש לנו איזה משהו היולי, משהו ראשוני כזה, כן? אתם מכירים את כל הסיפורים, סיפורי הבריאה האלה, איזה נחש שבולע את השמש, כן? אז יש פה, מתחבר למקומות האלה. יש פה ילד שקורא איזשהו סיפור, ובהשראת הסיפור הוא יוצר, כן? יוצר משהו חדש. יש פה דוגמה ללמידה אמיתית, כאילו תגובה אמיתית לאיזושהי יצירת אומנות. אני רואה משהו, ובעקבות זה אני מצייר, אני מגיב לדבר הזה. וכבר מגיל צעיר אני מראה את היצירת אומנות שלי למבוגרים ומקבל שלילה, כן? הם לא מבינים, הם לא מצליחים לראות את הפנימיות של הדבר. המבוגרים יעצו לי לא לבזבז את הזמן על ציורי נחשים מבחוץ ומבפנים, במקום זה להתעניין בגיאוגרפיה, בהיסטוריה, בחשבון, כן, המדעים המדויקים, המדעים של איך צריך ללמוד, לעומת איזה למידה אינטואיטיבית, איזושהי תגובה ראשונית לחומר, כן? אז המבוגרים לא מקבלים את זה ורוצים למידה סדורה. ויש פה תחושה מאוד של בדידות של הילד שרוצה שיגיבו ליצירה שלו, והמבוגרים לא מבינים. ותראו איזה מקצוע הוא בוחר, משום כך הייתי חייב למצוא לעצמי מקצוע אחר, למדתי להטיס מטוסים, וכבר בבחירה הזאת יש משהו מאוד בודד, כן, מקצוע של מישהו שיושב לבד בתא הטייס, מתבונן מלמעלה, כן, אז חוסר היכולת הזאת ליצור קשר אמיתי עם המבוגרים ומין בריחה למטוס, לתא הטייס, כן, לאיזה מרחבים אחרים של בדידות, וכל פעם שנזדמן לי מבוגר שנראה לי נאור, הייתי בוחן אותו לפי ציור מספר א'. אז יש איזה נייר לקמוס, איזה, לילד הזה, שכל פעם שהוא רואה מישהו קצת, בצרפתית אומרים לוסיד, מישהו מבין, מישהו קצת נאור, הוא בודק אותו. האם יש בו את האיכות הילדית הזאת, האם הוא מסוגל לראות לתוך הדברים, האם הוא מסוגל לראות בתוך הכובע הזה בעצם נחש שבלע פיל, אבל בדרך כלל התשובה היא שלילית. התשובה אחת הייתה בפיהם, אין זה אלא כובע. אז אני נמנעתי מלדבר על נחשים ודיברתי על קלפים, ספורט, גולף, פוליטיקה, עניבות, ואז המבוגר מאוד אמרת שיש שמח. התראה. יש התראה? אז כן, בסדר, אני בסדר. ממשיך. ברגע שאם מישהו צריך לעזוב, אנחנו מקליטים את הכל, וברגע שתהיה אזעקה נעצור ונחזור, בסדר? כמובן, מי שצריך להתקדם למרחב המוגן, תעשו כן, וכשתהיה פה אזעקה נעצור ונמשיך, בסדר? אפשר להישאר מחוברים, אפשר לצאת ולהתחבר שוב, הכל בסדר. מי שנרשם יקבל את ההקלטה? כולם יקבלו את ההקלטה, אל יופי, דאגה, תודה. הכל מוקלט, הכל מתועד. אז אני ממשיך עד האזעקה. בסדר, אז אנחנו ממשיכים. מה זה? אז אני רוצה להראות לכם תמונה של אי בפטגוניה שנקרא איסלה דה לוס פחרוס, אי הציפורים. אני טיילתי בדרום אמריקה, פטגוניה, במקור ארגנטינאי, ונתקלתי באי המוזר הזה, נמצא ליד חצי האי ולדס בארגנטינה. ואי אפשר שלא לראות את הקרבה של האי הזה לכובע, לציור הנחש שבלע פיל של אקזופרי, ומסתבר שאנטואן דה סנט אקזופרי הוא היה טייס, כמו פה הגיבור, ואחד התפקידים שלו היה מנהל הדואר האווירי בדרום אמריקה, בארגנטינה. הוא היה נוסע אין סוף טיסות מעל פטגוניה, ממש הכיר את פטגוניה ככף ידו, ואומרים שאחת ההשראות לציור הזה זה הנוף הזה, בעצם האי הזה, שנראה כמו הנחש בוע שבלע פיל, או הכובע בעיני המבוגרים.
ובכלל, אנטואן דה סנט-אקזופרי היה טייס, תכף נדבר על ההתרסקויות שלו וכו' וכו', אבל היה הרפתקן גדול, וגם הסוף שלו ומה שעלה בגורלו מאוד מעניין. טוב, נמשיך. כן, אז יש לנו את הילד המבוגר הזה, שהולך לכל מקום עם נייר לקמוס הזה של לבדוק האם המבוגרים הם עדיין ילדים, ואז יום אחד הוא מתרסק בסהרה, במדבר, בעצם אנחנו לא יודעים איפה, וההתרסקות הזאת היא עיבוד של חוויה של אנטואן דה סנט-אקזופרי, ש, אה, שהתרסק עצמו בסהרה. בעצם הבן אדם הזה התרסק 3 פעמים, פעמיים הוא התרסק עם מטוס ונפצע קשה. בהתרסקות הזאת הוא התרסק עם המכונאי שלו בסהרה, והוא היה צריך ללכת 3 ימים בלי מים, והוא מספר שבאחת ההזיות האלה הוא דמיין לו את הדמות הזאת של הנסיך הקטן, ויכול להיות גם שזה קשור לאח הקטן של אנטואן דה סנט-אקזופרי שנפטר בגיל צעיר, הדמות הזאת של הנסיך. בכל מקרה, בשיא התנאים הכי קשים, בשיא הצורך, הקושי, כן? שהוא תקוע בלב המדבר, והוא צריך לתקן איזה תיקון קריטי את המנוע שלו, פתאום מגיע לו ילדון, ומה הילד הזה דורש? ציור, כן? מתי שזה הכי לא מתאים. אגב, כל האיורים של הספר זה אנטואן דה סנט-אקזופרי אייר בעצמו בצבעי מים, הוא עבד על זה הרבה מאוד, בציורים יפהפיים. במהדורה הישראלית הישנה יש אזעקה, אז נעצור ונמשיך. אוקיי, טוב, אני אמשיך וככה יצטרפו אלינו, בכל מקרה הכל מוקלט ויהיה אפשר לצפות. אני מקווה שכולם בריאים ושלמים, אבל אני חושב שזה בדיוק טוב מה שאנחנו עושים נגד כל האזעקות האלה, אנחנו קוראים את הנסיך הקטן וזה מה שאפשר לעשות. אמ, כן, אפשר, כן, לרשום הערות אפשר בצ'אט ובסוף נתייחס. טוב, אני ממשיך. אז היינו, אמ, רגע, היינו במדבר עם הנסיך הקטן ואמרתי שמבוסס על התרסקות אמיתית שהייתה לסנט אקזופרי בסהרה. שם הוא הזה בחום את הדמות הזאת של הנסיך הקטן. ובתנאים הכי הכי קשים, פתאום הוא מציק לו עם הציור הזה, כן? צייר לי כבשה. פתאום מעורר בו את הדבר הזה, דווקא בשיא הקושי, כן? במלחמה שלו, כן? גם הוא במלחמה, להציל את החיים שלו. ומגיע היצור הזה ומבקש ממנו לצייר. שוב נוגע במקום הזה של הילדי. אני רק רוצה להתייחס לצבעים. מי שקרא את הנסיך הקטן במהדורה, הישראלית הישנה ראה את המעיל בצבע כחול, וזה כתוצאה מהדפסות ישנות שלא שיקפו את הצבעים המקוריים של הצבעי מים, והצבע הירוק הוא הצבע המקורי. אוקיי, אז צייר לי כבשה, מאוד מוכר, הסצנה הזאת כמובן, מצייר לו כבשה אחת, הוא לא מרוצה, עוד כבשה, לא מספיק שהוא במדבר. ואגב, פה הוא גם עושה לו את הבדיקה הזאת, הוא מראה לו את הציור שלו, כן? מראה לו את הנייר לקמוס הזה, והנסיך לא מרוצה ממנו, כן? הוא לא רוצה את הנחש בוע, הוא מבחין בו ישר, והוא רוצה כבשה, ואחת לא מרוצה, 2 לא מרוצה, 3 לא מרוצה, ואז בחמת זעם הוא מצייר לו את הקופסה הזאת, הוא אומר, הנה הכבשה שלך בתוך הקופסה, ופה הוא מרוצה. וזה רגע גדול, הרגע הזה שהוא מלמד אותו על היכולת לראות מבעד לקופסה, היכולת לדמיין, כן? אה, הדבר החשוב ביותר נסתר מהעין, כן? הרגע הזה שלנו גם, כן? לראות מבעד
הקופסה, הסגירות הזאת של המלחמות, המצב הזה שאנחנו נמצאים בו, איזושהי מציאות אחרת, כן? תחשבו על הרצל, שהמחזאי בינוני, שככה דמיין לו פתאום את הרעיון הזה של מדינת יהודים, בזה, נגד כל הסיכויים. או תחשבו על איקרוס ודדלוס, כן? שמינוס מלך כריתים תקע אותם באיזה אי, והם אומרים, הים סוגר עלינו, נמריא באוויר, כן? אז איזושהי יכולת ילדית לא לקבל את התנאים האלה ולראות מעבר להם, להצליח לראות כמו שהנסיך פתאום מבחין בכבשה מבעד לקופסה, וזה משהו גדול. ובמקום אחר בספר אומר המספר, אני כבר, כנראה שכבר נהייתי קצת כמו המבוגרים, אני לא מצליח לראות כבשה בתוך הקופסה, כן? אז הוא מזכיר לו את הדבר הילדי הזה של, הוא הצליח אז לראות את הפיל בתוך הנחש, הנה, יש איזו איכות שצריך להיזכר בה, גם במצב הזה שלנו, לראות את הכבשה בתוך הקופסה הזאת, בתוך הארגז, היכולת לדמיין. טוב, אז אני ממשיך הלאה. מקווה שיש עוד אנשים, רונה, את איתנו? יש אנשים בחדר ההמתנה, אפשר להכניס אותם. אני מקווה שאת פה. רונה מבית ביאליק עוזרת לי. טוב, אז אני ממשיך. אנחנו רוצה לגעת בדברים העיקריים, אבל רק לא נקרא את כל זה, אני רק רוצה לתת דוגמה, זה אחד האפיזודות בסיפור על אסטרונאוט טורקי שגילה את הכוכב ממנו מגיע הנסיך הקטן, ואיש לא האמין לו כי הוא לבש בגדים ככה מסורתיים, ואז הגיע אטאטורק, הפך את כל הטורקים למודרניים, וכשהוא לבש בגדים מוקפדים, פתאום הכירו במציאה הזאת. ולמה זה כל כך חשוב? כי אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש אסטרואיד שנקרא סנט אקזופרי, על שם הסופר הזה, ואחר כך עוד לוויין שלו, שקראו לו הנסיך הקטן, וזו דוגמה נפלאה לאיך הספרות משפיעה על המציאות. אנחנו חושבים שזה משהו ארטילאי, כן? אבל דווקא הארטילאיות הזאת משפיעה על הספרות, ויש עוד דוגמאות לזה, למשל, פרוסט, בעקבות הזמן האבוד, שכתב על העיירה קומברה, כן, מבוססת על... ושינו את שם העיירה לקומברה בעקבות הסיפור של פרוסט. או תחשבו על דון קיחוטה, שיש מסלולים בספרד בעקבות דון קישוט, כן? אנשים הולכים בלה-מנשה ועוקבים אחרי המסלול שלו, למרות שזו דמות בדויה. אז יש לנו הרבה דוגמאות של איך הספרות בסוף משפיעה על החיים עצמם. רונה, כן, מכניסה אנשים בחדר המתנה? כן, יופי, נהדר, תודה. אוקיי, ונמשיך לעוד משהו קטן אחד. עוד אפיזודה קטנה ויפה בסיפור של השקיעות. ושקיעות השמש חביבות עליי מאוד, כן, בכוכב של הנסיך הוא יכול לראות, בגלל שהוא כל כך קטן, אין ספור שקיעות. ותראו מה הוא כותב כאן. הכוכבך הקטן יכולת אתה להזיז את כיסאך כמה צעדים כדי לראות את דמדומי השקיעה כל שעה שתרצה בכך. יום אחד סיפר לי, ראיתי את שקיעת השמש 44 פעמים. אחר הוסיף ואמר, אתה יודע, טוב לראות את שקיעת השמש כשהנך עצוב מאוד. ובכן, היית עצוב מאוד אותו יום שבו ראית 44 שקיעות, אולם הנסיך הקטן החריש ולא השיבני דבר. אז קודם כל זו דוגמה נהדרת לכמה מסתורין הוא יפה, כן? הדבר, כן, הכי לסנסייל, כן, הדבר הכי חשוב הוא נסתר מהעין. כן, אולי היינו מתקנים ואומרים, צריך להסביר למה הנסיך הקטן עצוב. אנחנו לא יודעים. לא יודעים מה סיבת העצב, למה הוא ראה באותו יום 44 שקיעות. וחשבתי על המספר הזה, 44. תראו, סנט אקזופרי נולד ב-1900, הוא נפטר ב-1944, בגיל 44. הוא כתב את הספר הזה ב-1943. אם הוא יכל לדעת שהוא ימות בגיל 44, בדיוק כמו פה בספר הזה, מה הסיבה לעצב הזה? יש פה איזה מסתורין יפה שאיכשהו מתחבר עם תנאי החיים שלו. בעצם סנט אקזופרי, כאמור נמלט מצרפת בכיבוש הגרמני במלחמת העולם השנייה,
נמלט לארצות הברית, ושם הוא התנדב, הוא ממש גם כתב מאמרים וניסה לסחוף את בעלות הברית להתנגד נגד הכיבוש. אגב, יש אנשים שטוענים שהעצי הבאובב בסיפור זה אזכור לפשיזם, כן, הבאובב שיכולים ככה, השורשים שמשמידים כל חלקה טובה. אז הוא גם כתב מאמרים, וגם, למרות שהוא היה כבר מבוגר מדי, ואמרו לו, הזהירו אותו לא לעשות את זה, והוא ממש נאבק על להצטרף ולהיות חלק מהכוח האווירי של בעלות הברית. והוא יצא לטיסה ב-1944, כן, 44, שממנה הוא לא חזר, ובמשך שנים היה מסתורין, שוב, מסתורין סביב, יש פה הרבה מסתורין, לאן הוא נעלם? ולא ידעו איפה הוא, עד שב-1998 דייג ממרסיי מצא בים את הצמיד הזה. אתם רואים, כתוב עליו אנטואן דה סנט אקזופרי. הוא מצא את הצמיד הזה פתאום שהגיע אליו עדות לסופר הזה, ואנשים פקפקו בדייג הזה, אמרו אולי הוא זייף את זה בשביל להתפרסם, ומסתבר ששנתיים אחרי זה, בשנת 2000, צוללן הצליח למצוא את השרידים של המטוס ליד חופי מרסיי של אנטואן דה סנט אקזופרי. הוא יצא לטיסת ריגול כזאת, וטייס גרמני הפיל אותו במים, והמטוס כמובן שקע במים, וככה הוא מצא את מותו. יש איזה וידוי של טייס גרמני שאומר שהוא זה שהפיל את המטוס של אקזופרי, לא יודע אם זה בטוח, אבל בכל אופן זה הסיפור. ועד היום לא מצאו את הגופה, כן? לא מצאו את הנעלם, מצאו רק את שרידי המטוס ואת הצמיד, וזה חלק מהמסתורין של האיש הזה והסיפור הזה. בעצם הספר התפרסם הרבה אחרי מותו, כן? זה יצא לאור, אבל ככה תפס פרסום הרבה אחרי. טוב, אז עכשיו אני רוצה לדבר על הדבר המרכזי בסיפור, שזאת השושנה. אז הנסיך הקטן בעצם נמלט מהכוכב שלו, בגלל היחסים הקשים שלו עם איזו אהובה, איזו שושנה, כמו שככה המספר, הטייס ככה ברח מהחברה האנושית. ובואו נדבר קצת על השושנה, הדמות הנהדרת הזאת. כמובן היא איזושהי נולדה ככה מאיזה גרעין שהגיע לכוכב, ותראו איך הוא מתאר אותה. בתא הירוק הוסיפה להיכון לקראת הופעתה במלוא הדרה ויפעתה. היא בחרה את צבעיה בהקפדה יתרה, התלבשה לאיתה, צירפה והתאימה את עלי כותרתה אחד לאחד. היא לא רצתה לצאת לאווירו של עולם פרועה ומקומטת כפרחי הכלנית הפשוטים, כן? אכן גנדרנית הייתה ניצה זו, אין פלא איפה כי התקשותה הנסתרת נמשכה ימים רבים, וסוף סוף יום אחד היא קמה לתחייה. ועכשיו אולי יש פה איזה מישהי שיכולה לעזור לי ולקרוא את השושנה. אני מחפש שושנה שתעזור לי. יש פה מישהי? כן, בבקשה. אני בשמחה. בבקשה, שושנה. זה עתה התעוררתי, כן. זה עתה התעוררתי. סליחה, עודני פרועה לגמרי. אולם הנסיך הקטן לא יכול לכבוש את רגשות התפעלותו. מה יפית? תמשיכי. אין זאת, ענתה השושנה בנחת. גם נולדתי בהיוולד החמה. הנסיך הקטן הבין מיד כי הניצה אינה ענוותנית ביותר, אולם היה בה כדי לעורר התפעלות. בבקשה. סבורתני כי הגיעה השעה של פת שחרית, אמרה השושנה והוסיפה בחיפזון. הואל נא לדאוג לי. דבריה הביאו את הנסיך הקטן במבוכה, הוא נתן מים במזלף והתחיל מטפל בה. עד מהרה התחילה השושנה גורמת לו צער בתפנוקי גנדרנותה. יום אחד למשל סחה לו בדברה על 4 תכוכיה, כלומר הקוצים שלה, כן? כן, יבואו נא הנמרים בעלי הציפורניים החדות. על כוכבי אין שום נמרים, קרא הנסיך הקטן, וכידוע אין הנמרים אוכלים עשבים. אינני עשב, העירה השושנה בנחת. סלחי נא לי. אינני פוחדת מפני נמרים כלל וכלל, הוסיפה השושנה.
אולם סולדת אני מפני רוחות פרצים, שמא יש לך פרגוד בשבילי, כן, אז כמו שהבחנתם, תודה רבה, איך קוראים לך? ארינה. ארינה נהדרת, תודה רבה לשושנה שלנו. אז באמת הבחנתם שיש לו פה עסק עם גברת גנדרנית ביותר, וזה לא כך מתאים ליחסים, כן, הנסיך הקטן, ילד קטן. זה נראה קצת כמו יחסי זוג, כן? יותר מאשר יחסי ילד ואיזה גברת, וכנראה שבאמת הדמות הזאת מבוססת על אשתו של אנטואן סנט אקזופרי, קונסואלו, שהייתה מסן סלבדור, מדרום אמריקה, שככה הוא הכיר אותה שם, והיא אפילו כתבה ספר אחרי מותו, זיכרונות הוורה, כן, זיכרונות השושנה. אז בכל מקרה הנסיך שלנו לא לגמרי מסתדר עם הגברת הזאת, עם הדרישות שלה, כן, הוא אומר, אני קורא בסוף, היא גם קצת משקרת לו וכו', אותה שעה לא הבינותי את הדברים כראוי, חייב הייתי לדון אותה לפי מעשיה ולא לפי דבריה. היא האצילה עליי מזיו מראיה ומריחה הטוב, במקום לברוח מפניה הייתי חייב להבין לליבה ולחוש את אהבתה מבעד לתחבולות התמימות, כן, לראות מבעד. הן הפרחים מלאים סתירות והפכפכות כל כך, הייתי צעיר מכדי לדעת איך לאהוב אותה. אז בגלל האהבה הנחזבת הזאת, הנסיך מחליט לברוח, לצאת מהכוכב, לצאת לאיזה מסע. בוא נקרא את סצנת הסיום, ארינה, סצנת הפרידה. את יכולה להדליק את המיקרופון, ארינה? לא שומעים אותך? לא שומעים אותך, ארינה. נכון, אוקיי, על הנה. מיוט. שלום שלום, אמר, שלום, אמר הנסיך הקטן, אך היא לא השיבה אותו דבר. שלום, חזר ואמר. השושנה נשתה... השושנה, כן, בבקשה. כן, השושנה נשתעלה, אך לא מחמת צננת. התנהגתי כטיפשה, אמרה לו לבסוף, והרי אני מבקשת את סליחתך. השתדל נא להיות מאושר וטוב לב. אז זה ממשיך, את יכולה להמשיך, אני אוהבת אותך כמובן. אני אוהבת אותך כמובן, אמרה לו השושנה, ואשמתי היא שהדבר לא נודע לך. אין זה חשוב כלל וכלל, אך גם אתה נהגת בחוסר בינה כמוני. השתדל נא להיות מאושר, הנח את המכסה הזה, כי אין לי עוד חפץ בו. אבל ואז הוא הרוח, אומר, ננה מצוננת כל כך, אדרבה, אוויר הלילה הצונן יהיה לי למרפא. אני פרח. עכשיו הוא אומר לה על החיות הרעות. כן, עליי החיות לסבול את הרעות ירקם. וכו' וכו', בסדר, אז כנראה, כן, כן, היא גם בסדר, משתנה. לא צריך לקרוא את הכל, אתם ואז היא מכירים? חושפת בתמימות את ארבעת חוכריה, אחר נכון, הוסיפה ואמרה, אל תוסיף עוד להתמהמה קשה לה, כי כן, הדבר מעורר את חמתי. החלטת נכון. להסתלק מכאן, קום ולך לך. איפה? יפה מאוד. אז או נעצור פה, תודה שלא רבה, רצה. ארינה. ארינה, נהדר. תודה רבה. נהדרת, ממש נכנס לתפקיד. אני נהייתי מצונן, לא השושנה, אבל כן. אז זאת סצנת הפרידה ביניהם. אז כן, הנשיא מאוכזב, לא מבין את ההפכפכות שלה, לא קורא אותה, לא יודע איך לקרוא אותה, ואז הוא יוצא ככה למסע. פוגש בין כוכבים שאני לא יהיה לנו זמן לדבר. אחד הכוכבים הכי מעניינים זה השיכור למשל. למה אתה שותה? כדי לשכוח. לשכוח מה? שאני שותה, כן? וכו' וכו' וכו'. פוגש כל מיני דמויות, עד שהוא מגיע לשועל. והשועל הזאת היא דמות נהדרת, מין מאסטר זן כזה, שמלמד את הנסיך משהו על קשרים. אז נדבר על זה. הוא פוגש את השועל, הוא רוצה לשחק איתו. אה, אגב, האיורים פה כמובן גם של סנט אקזופרי, והוא קצת מלגלג על עצמו באחד המקומות אחרים בספר, על זה שהשועל לא כל כך טוב, והאוזניים שלו חדות מדי. בכל אופן, השועל אומר לנסיך, בוא תשחק, הנסיך אומר לשועל, בוא לשחק עמי. לא אוכל לשחק איתך, כי אינני מאולף. סליחה, אמר הנסיך הקטן, מה זה מאולף? אז המאולף הזה זה תרגום מאולץ, קצת מאוד קשה לתרגם את הפועל הזה. הפריוו הזה בצרפתית, כתבתי לכם אותו פה למטה,
ובמקור השורש הלטיני שלו בא מפריבטוס, פרייבט, פריבה, כן? משהו פרטי. אז הפריבואזה במקור זה לקחת משהו כללי ולהפוך אותו לפרטי, לעשות אותו שלך, כן? כמו, כאמור, מישהו שמאלף נגיד דוב פראי, שהוא שייך לממלכת הדובים זר, ולאט לאט הופך אותו לשלך, קרוב אליך, כן? ויש הרבה משמעויות של זה לאורך השנים. לאלף מציג משהו של זה, אבל הפריבואזה זה כמו ככה להתרגע למשהו, לעשות אותו לשלך, לקחת את הכלל ולעשות אותו לפרט. ובוא נראה מה מאסטר זן השועל מסביר לנו על איך יוצרים, מה זה הפריבואזה, מה זה לאלף. זה עניין שהזניחו יתר על המידה, הסביר השועל, ופירושו לקשור קשרים. לקשור קשרים? אמת, נכון הדבר. בעיניי הינך עדיין נער קטן שאינו שונה מ100,000 נערים אחרים, כן, הכללי. אין לי צורך בך, אף אתה אינך זקוק לי. בעיניך אתה אינני אלא שועל הדומה ל100,000 שועלים אחרים. אך אם תאלפני, כן, הפריבואזה, נהיה זקוקים איש לרעהו, אתה תהיה בשבילי אחד ויחיד בעולם, ואף אני אהיה בעיניך אחד ויחיד. זה תיאור נהדר ומדהים של איך, מה זה ליצור קשרים, מה זה הפריבואזה הזה. ומאוד מעניין שאם אני רוצה לאלף מישהו, אני לא יכול, אני צריך שהזולת יאלף אותי, כן? יש פה איזה משהו שגם אי אפשר לעשות אותו בכוח, כן? יש פה איזו הדדיות כזאת לתהליך הזה. והוא מסביר, חיי חדגוניים, אני צד תרנגולות, בני אדם מבקשים לצוד אותי, כל התרנגולות דומות, בני אדם דומים זה לזה. אבל אם תאלפני, יאור חיי כאילו זרחה לי השמש, אז אכיר כל פעמיך ואדע להבחין ביניהם ובין כל הצעדים האחרים. צעדיהם של האחרים מבריחים אותי אל מחילות האפר, ואילו צעדיך אתה יהיו באוזניי ככל נגינה. כן, רואה אתה את שדות הקמה מסתרעים שם, איני אוכל לחם. על כן אין לי חפץ בדגן, אך לא עניין בשדות בר. והרי זה דבר מצער, אך שערך כעין הזהב, מה טוב יהיה חלקי לך שתאלף אותי, זכור אזכור אותך בראותי את השיבולים הזהובות, ורשרוש הרוח בקמה יערב לאוזניי מאוד. תראו, התהליך הזה של לגעת בבן אדם, של ליצור קשר, מעל כל התיוגים, הוא מאפשר לנו, הצד הזה לזולת, להמשיך את הדיאלוג גם כשהוא לא איתנו, כן? הוא רואה, הוא כאילו הזולת מתרחב לכל העולם, וכשאני רואה את שדות החיטה, אני נזכר בחבר הזה שיש לי. השועל מציע איזו אפשרות אמיתית של היכרות אמיתית ומלאה עם הזולת, כן? ובוא נראה איך הוא עוד מסביר עליה. אז יש פה הרבה טקסט, אבל נלך, תראו, הוא מסביר לו מה המעשה שעליי לעשות. לשם כך עליך לגלות סבלנות. קודם כל, הפריבואזה, ליצור קשר זה דורש סבלנות. זה לא איזה משהו שאפשר ככה ליצור 1-2, כן? זה תהליך. אתה תשב על הדשא רחוק, וכל פעם תתקרב אליי, כן? יש פה איזושהי תהליכיות שהוא מציע לנו של קשר, ואז הוא אומר לנו עוד משהו. למחרת היום חזר הנסיך ונפגש עם השועל, עלה פנה אליו ואמר, מוטב לשום יום יום באותה שעה. אם תשוב למשל בשעה הרביעית, אחר צהריים מתחיל להיות מאושר בשלישית, ככל שיתקרב הפגישה הרגיש מאושר יותר, וכו' וכו', כי גם בעניין זה יפה כוחם של טקסים קבועים. איזה עוד משהו מעניין שהשועל הזה יכול ללמד אותנו על ריטואלים, כן, ריטואלים, משהו שחוזר על עצמו. זה מה שעושה את החברות, תחשבו על העניין הזה של הקשר, של הדברים הקבועים שאנחנו עושים עם חברים, כמה זה מכניס אותם לחיים שלנו, כן? הרגלים קבועים שאני עושה עם החבר. ואז אנחנו מגיעים לשעת הפרידה, ותראו מה הוא אומר, הנסיך הקטן אילף את השועל, אך הנה הגיעה שעת הפרידה. בכה אבכה אם תעזבני, בך שם אמר הנסיך הקטן, כי לא נתכוונתי כלל להרע לך, אתה ביקשתני כי יאלף אותך. אמת נכון הדבר, הודה השועל. אך כעת בכה תבכה, אמר הנסיך הקטן. אכן השיב השועל, אם כן,
אתה נמצא מפסיד, כן? זה קצת תרגום מאוד נמלץ, אבל כאילו, מה יוצא לי מזה, הוא אומר במקום, כן? מה אני מרוויח מכל וזה באמת שאלה אמיתית שאנחנו שואלים את עצמנו בפרידה, כן? כל אחד שמאבד מישהו שיקר לו. למה בכלל אני צריך את כל הדבר הזה? למה אני צריך את הסבל של הפרידה, של הבכי? האם זה היה שווה, ההתקרבות הזאת, ההתקרבות האיטית והקרבה הזאת לזולת, אם אחר כך, כן, אני מאבד את הבן אדם, זה משהו שחושבים הרבה, למה בכלל, מעדיף לא להכיר אותו, כן? הכאב הוא כל כך גדול. ואז השועל מלמד אותנו, הוא אומר, אתה נמצא נשכר בגלל עין הזהב אשר לשיבולים. כלומר, האדם ממשיך איתנו גם אחרי, האפשרות שלנו לראות את האדם בעולם, לגעת בו, להיזכר בדברים, כן, מאבדים מישהו, פתאום רואים איזה בגד של מישהו, מזכיר לנו אותו, כן, או ריח, כן, האנשים ממשיכים להיות איתנו, הפחיווזי הזה הוא לנצח, הוא מלווה אותנו, מעבר לאיזה היכרות מהירה כזאת, כן, יש פה איזה, ואחר כך הוא שולח את הנסיך לראות את השושנים, ותראו מה הוא אומר, כן? אינכן דומות לשושנה שלי. אינכן עדיין אלא סתם שושנים, איש לא אילף אתכן, גם לא אולף לידכן. דומות אתן לשועלי, שעה שפגשתיו לראשונה. אותה שעה לא היה שועלי שונה כל עיקר מ100,000 שועלים אחרים. אולם מאז היה לי ידידי, הרי הוא אחד ויחיד בעולם כולו, כן? והוא ממשיך, למה היא כל כך חשובה לי? בעיני הזר העובר לתומו, אין השושנה שלי שונה ונבדלת מכן, אולם בעיניי, אני הרי היא חשובה מכולכן, כי רק אותה השקעתי יום יום, רק אותה שמתי תחת פעמון הזכוכית, אף שחותי עליה בפרגוד מפני הרוחות העזות, הרגתי את הזחלים וכו'. כלומר, הערך של החברות היא בעשייה, כן? אנחנו מקבלים את הערך על ידי עשיית הפעולה, כן? וזה מה שיוצר את הדבר. זה כמו מישהו אתם יודעים, בבית חדש, שאני רוצה להרגיש בבית, אם אני שוטף ומנקה את הבית, אני מרגיש שהוא שלי, כן? יש ערך בעשייה הזאת, ובמאמץ ללכת לעבר האחר, וזה עושה אותו ייחודי. וזה משהו גדול שהשועל מלמד אותנו, ושמגיעה שעת הפרידה, הוא כמובן אומר את המשפט הכל כך מוכר, והנה סודי, והוא פשוט מאוד. אין לראות את הדברים היטב, אלא בלב, כי הדבר החשוב באמת סמוי מן העין. כן? On voit bien qu'avec le cœur, l'essentiel est invisible pour les yeux. כן? או ביידיש, Ot ist mein Sod, men zet gut nur mit den Herzen, das Ikardike ist verborgen von die Augen. למה אני אומר את זה ביידיש? תכף אני אסביר לכם. אבל יש פה איזה ערך, כן, שהשועל מראה על המבט הזה של הלב, ולא המבט המהיר. והתחלנו את הסיפור הזה עם הציורים, כן, והיכולת לראות מבאדם. ויש משהו במסתורין ובערפל הזה שהוא, כן, אומרים אלוהים מתוך הערפל, כן, המסתורין הזה, הוא עושה את הדבר, והראייה עם הלב היא פותחת, וזה ככה המסר של השועל. ולמה בכלל, פתאום אני מצטט לכם את זה ביידיש, Ot ist mein Sod, mezet gut nur mit den Herzen. אני רוצה להגיד רק מילה אחת על השושנה שלי, ואני אראה לכם אותה. אז אתם יכולים לראות פה את הגברת הזאת, גברת צרפתייה בשם מירי סיקרי. ואיך היא קשורה לכל הסיפור הזה? אני למדתי תיאטרון בפריז, סיימתי ב-2018, סיימתי שם, ואני שחקן ובמאי צעיר, רוצה לכבוש את צרפת, ומציעים לי לעבוד עם קבוצה של תיאטרון יידיש. אחד התיאטרות יידיש האחרונים שנשארו באירופה נקרא טרוים תיאטר. יש שם שחקנים בני למעלה מ-70-80 שהסתתרו כמו ליאון ורט, החבר הזה של סנט-אקזיופרי, הסתתרו בזמן הכיבוש הגרמני, ועדיין ממשיכים לקיים
את המסורת הזאת של תיאטרון היידיש שהייתה לפני כן. והציעו לי לעבוד איתם, אני אמרתי, מה אני צריך את זה עכשיו לעבוד עם הזקנים האלה? ונפגשתי איתם, התאהבתי בהם. וכשפגשתי את אחת השחקניות, מירי, הבנתי שהיא תהיה השושנה שלי, ואני אעשה איתם נסיך הקטן דווקא. יצירה צרפתית, אבל שמבעדה התגלה היידיש, כן? ילדים צרפתים הגיעו לראות את ההצגה, ובגלל שהסיפור כל כך מוכר, השפה יוצאת החוצה. כן, צייכן מירה למלה, למלה כבשה וכו' וכו' וכו'. ומירי הייתה גברת שהיא לא סיפרה לנו אף פעם את הגיל שלה, מסתבר בדיעבד שהיא הייתה בת 85, אתם רואים פה אותה. היא גברת קוקטית, מטופחת, נוהגת ברחבי פריז עם הרכב האדום שלה, ממונמרט, אישה יוצאת דופן ומדהימה, והיא לא הייתה צריכה לעשות שום דבר, רק להמשיך את מה שהיא עושה בחיים על הבמה. הראינו לה את הבגד והיא לא הייתה מרוצה ממנו, היא ככה אמרה לי, והיא נעלבה, היא אמרה לי, עמוס, היית צריך להתקשר, ג'נטלמן אמיתי, היה מתקשר, ראית שנעלבתי. כן, אז גם השושנה שלי לימדה אותי משהו. השושנה שלי מירי, ואנחנו מתקרבים לסוף. אז אני רוצה להגיד שני דברים לסיום. אחד זה כשהייתי השבוע, הייתי שבוע אצל ההורים שלי בצפון, ולפני שחזרתי לתל אביב, אימא שלי אמרה לי, בכל פעם שאני אשמע על תל אביב, אני אחשוב אליך, כן? כן, אשמע עכשיו תל אביב בחדשות. אז, אז זה ממש היה נשמע לי כמו משפט מהנסיך הקטן, כן, היכולת הזאת, כן, פה זה עם הכוכבים, כל פעם שאני אסתכל על הכוכבים, אני אדאג, כן, אני אדאג לך, כן, היכולת ליצור קשר ולדאוג למושא שלך, כן? והדבר האחרון שאני רוצה להגיד זה שבנסיעה ככה מהיישוב בצפון לרכבת בבוקר, ראיתי שועל. השועל הזה ככה שוב הזכיר לי את הנסיך הקטן, ואני חושב שיש משהו שאתה מתחיל לראות ככה, תעסק במשהו, כל העולם ככה פתאום מתייחס אליו ושולח לך רמזים. אז עד כאן אני דיברתי. אם מישהו ככה רוצה לשאול איזו שאלה, מקווה שהיה לכם נעים קצת לצאת מהחדשות. יש פה בצ'אט שאלות או התייחסויות. הייתי רוצה לשאול, האם היית מציע פועל אחר במקום מאולף? כאילו... זה מאוד קשה, קשה למצוא, אתה יודע, יש תרגומים, אני ראיתי לביית, לאלף, יש משמעויות מאוד יותר קשות קצת, וקשה למצוא את המילה, אז יש גם את המשמעות הזאת בפועל, אבל יש משהו קצת יותר רחב בצרפתית, שלא, שאלה טובה, אולי אתם יכולים להציע, אני לא מצאתי. כן. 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 אגב, אני אגיד אולי מילה על התרגומים, אז התרגום אולי שגדלנו עליו, מי שקצת יותר ותיק, התרגום של אריאל לרנר, הוא קצת ישן לדעתי, כי הספר יחסית פשוט אם אתה קורא אותו בצרפתית, ויש יש תרגום של אילנה המרמן, ואחרי זה של תלמה אה, אליגון רוז, שאני חושב שהוא מאוד טוב, אבל כן, יכולים יותר למצוא את התרגום חדשני. שלו. כן. אה, הנסיכה הקטנה, אני לא ראיתי את זה, לא קראתי את זה. למה לא? אני אוהב התייחסויות, כן? הנסיכה הקטנה זה מישהו עשה ציור על ה... כן, הושפע ממשהו. אני לא מכיר את הסיפור, אבל אני בעד התייחסויות וציטוטים. המבטא שלי, כן, וואו. המבטא שלך מסגיר את המקורות שלך. אז אני חייב להגיד הצרפתיים. שאני ישראלי. אני גרתי בפריז ויכול להיות שנדבק משהו, אבל אני לא צרפתי במקור. אולי אפשר במקום להגיד לאלף, להפנים,
כי בעצם אנחנו מדברים על דמויות שמופנמות בתוכנו, הורים, אנשים אחרים משמעותיים, וככה הם נמצאים איתנו גם כשהם לא נוכחים במציאות. אז אני לא יודעת אם זה בדיוק להפנים, אבל זה מרגיש לי מאוד דומה לדבר הזה. יפה, תודה, תודה הילה, מעניין. עוד אני רוצה התייחסויות, להגיד משהו, שאלות? כן, בבקשה. אני רוצה להגיד משהו קצת שונה. כן, היו לי דודים בפריז, והדוד שלי כבר היה מאוד מבוגר, והוא דיבר על טונדרס, וכשאני ניסיתי לתרגם טונדרס, גם היה לי קצת קשה. כי, כן, כי יש בתוך זה רכות, וזה לא בדיוק אהבה, זה משהו טיפה שונה, כן, זה וזה רוך. מזכיר לי גם את הפריבואזה, כן. כן, יפה לפעמים מאוד. כשאנחנו מרוקנים משפה לשפה, יש קצת קשיים, וזה בסדר, כן, מבינים, זה יותר אפשר להוסיף עדנה שפה. אולי, הטונדרס. מה? הטונדרס אולי זה יותר עדנה. כן, כן, רוך, גם עדנה, עדנה, נכון, יכול להיות. נכון, תמיד התרגום הוא לא קל. כן, עוד כן. התייחסות, אחת או שתיים, מישהו רוצה לכתוב, להגיד? אז אם אין עוד התייחסויות, אני רק אראה לכם את המפגש הבא שלנו, ואני מאוד שמח שהצטרפתם קצת לצאת מהחדשות. אז ביום חמישי אנחנו נשוחח עם הסופר, חתן פרס ספיר, אמיר חרש, ממש זכה בפרס ככה לפני כמה שבועות, על ספרו השכול וכישלון וזומבים, ואמיר מתעסק הרבה עם סיפורי אימה, ויש לו איזו טענה דווקא סיפורי אימה יכולים להרגיע אותנו, כן? יש משהו של לביית את הפחד, ונשאל אותו ונדבר איתו על זה. אתם מוזמנים כמובן להצטרף, וגם בשבוע הבא יהיה מפגש על, כאמור, יהודה עמיחי, עם בקול סר לואי. אז תודה רבה שהצטרפתם, ואנחנו שמחים לראות אתכם כאן בפעילויות של בית ביאליק, ובתקווה שיפתח בקרוב. הוא אמנם פתוח בבקרים, אבל אני מקווה שהאירועים יחזרו ותראו אותנו גם שם. אז אני הייתי עמוס אורן, תודה רבה, להתראות, תודה. ביי. תודה רבה לך, היה תודה. נעים מאוד. תודה היה רבה. ערב מענג, תודה תודה. רבה. לילה טוב, תודה. לילה טוב. תודה רבה. תודה.